לא פקידה ולא טנקיסטית, סרבנית ופמיניסטית. 1, 2, 3, 4, שניכם יכולים לעשות דברים בשביל החברה במקומות שאנשים צריכים, כי המדינה לא דואגת, ואתם סתם יושבים שם, סתם עונש. אנחנו מזדהים עם כל מסרב מצפון, ואנחנו באנו גם להזדהות עם שני החבר'ה האלה, אודי ואוריאל, ואנחנו מאוד מעריכים את העמדה שלהם, שהיא למעשה משקפת את המצפון של העם היהודי. חבל שמשחיתים את המצפון הזה על ידי המלחמות הנפשעות, שכולן משרתות רק את האינטרסים של הקפיטל, במיוחד של ארצות הברית. שלום, תודה לכל מי שהגיע. אני שומע אתכם, זה עוזר, אני בסדר גמור, גם אוריאל, ותודה לכם.